אנחנו היה לנו בית כנסת מרוקאי, היה לנו רב אחד כזה, מה זה רב מסעוד, הוא נורא רצה להיות חזן, אבל היה לו קול של עורב. אתם מכירים את ה... הוא היה, היינו באים לבית כנסת, ימי שישי, הוא היה, היה מנסה לעשות חזנות, והיה היה לו קול כזה, אי לי לי אי או אי, אה אי אי, הוא היה נשמע כמו עורב. אילי אי ששו אי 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 אף אחד לא מבין מה הוא שעה, מה הוא כזה, לא יודעים מתי גם לענות לו, תאמם. והוא היה שעה ככה, אילי שעה אי או אי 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 אף אחד לא יודע, פתאום עברו כמה עורבים בחוץ, ענו לו, אמן.